בתאריך 2/6 התקבל דיווח בגין נעדרת בתחנת העיר אקו. כוחות משטרה שיצאו לחפש את הנעדרת הבינו מהר מאוד שייתכן ובן זוגה קשור לאירוע והביא אותו לחקירה. במהלך החקירה, לאחר מספר שעות, הוחלט לעצור את הבן זוג להמשך החקירה. התחיל מיד מסע נרחב של חיפושים בעיר אקו, ומפקד מחוז חוף, ניצב יורם סופר, העביר טיפול החקירה ליחידה המרכזית של מחוז חוף. היחידה המרכזית, באמצעים טכנולוגיים וחקירתיים, הצליחה לעלות על כך שהחשוד ביצע פעולות מקדימות לאיסוף של הנעדרת. כמו כן, הגיעה לזירה שנמצאת באזור הכפר איפטין, כאשר שעה בזירה הזאת גם לפני ההיעלמות שלה וגם בזמן ההיעלמות שלה. במהלך 10 ימים של חיפושים בתנאים קשים מאוד, כוחות רבים של משטרה, כוללים פרשים, כלבנים, מתנדבים רבים, רחפנים, ביצעו חיפושים רבים באזור מיוערת, באזור שנקרא חירבת השור, חיפוש אחר הנעדרת. וב-12/6, בתום 10 ימים של חיפושים, לצערי הותרה הנעדרת כשהיא ללא רוח חיים, כאשר היא נמצאה קבורה במרכז חורשת היער. בתום 40 ימי חקירות מורכבים, היחידה המרכזית, מחלק תפקידים מיוחדים ביחידה, הצליח לאסוף די ראיות, גם פורנזיות, גם חקירתיות, בשימוש מיטב הכלים שיש בידי משטרת ישראל, ולהגיע למסקנה ברורה שהחשוד הוא זה שעומד מאחורי החטיפה והרצח של הנעדרת ספיר נחום, זיכרונה לברכה. היום בשעות הבוקר מוגשת הצהרת תובע שבגין החשוד בימים הקרובים יוגש כתב אישום חמור בגין רצח וחטיפה.